המאמן של ביתר רמת גן היה שותף עם קבוצתו לאחד המשחקים המדהימים בכדורסל הישראלי, אולי בכדורסל בכלל, עם מהפך דרמטי בדקה האחרונה. הבעיה היחידה של מאיר קמינסקי שהיה שותף בצד המפסיד. מאיר קמינסקי אורח בסל בסלון שלו, מאיר. טוב. אז איך זה קורה דבר כזה? מובילים 16 נקודות, מובילים 13 נקודות, דקה וחצי לסיום וחוטפים על הראש? האמת לא חושב שזה צריך לקרות, אבל במשחק הזה יותר מאשר אנחנו הפסדנו, ירושלים ניצחו את זה. ירושלים שעד אותה דקה קלו 5 פעמים מ-3 מ-22 ניסיונות, קלו באותו דקה וחצי 7 פעמים מ-3 מעל שחקנים שלנו, כאשר אנחנו לא עשינו טעויות משמעותיות וקלנו כל פעם שהם שלחו אותנו לקו, קלנו את האחד ואחד. השאלה אם הטעות הייתה שלא הצלחתם לעשות להם פאול כל פעם? אם היינו עושים להם פאולים אז היינו עוצרים את השעון, ואז מה שהיה קורה זה שהם היו עוצרים את השעון ואנחנו עוצרים את השעון, והיינו עלולים להגיע למצב שהיינו נשארים עם שחקנים מהחמישייה השנייה שלנו, ואז אני לא יודע איך היינו עומדים על הפאול. יש פה גם עניין של חוסר ניסיון אולי של החבר'ה שלך? לא, אני חושב שהחמישייה הראשונה שלנו יש לה ניסיון מספיק בשביל אירוע כזה. אני חושב שזה היה אירוע מאוד חריג, אני לא זוכר אירוע כזה שראיתי אותו אי פעם בכדורסל האירופי או בישראלי בלפד, בפרט שקבוצה באה ו... בדקה וחצי זורקת 7 פעמים מעל שחקנים שלנו ולא מפספסת. טוב, אין להרבה אנשים, לא הייתה להרבה אנשים הזדמנות לראות את האירוע הדרמטי הזה. בלונדי, אנחנו לא יודעים את השם המלא של בלונדי, זה ילד שצילם את המשחק הזה בשבילכם, אני מניח, במצלמת VHS ביתית, ונתן לנו את הסרט. אני מציע שנראה עכשיו דקה וחצי מסיום המשחק הזה, אני לא יודע אם אתה תואף את זה, אבל בואו נראה. בואו נראה את סרט ההקלטה, אם כך שבלונדי צילם, הרמה היא רמת צילום ביתי, אני מזכיר לכם. אבל בכל זאת, יש פה קטע נחמד, בואו נראה את זה. אם כך, אנחנו עכשיו 45 שניות לסיום. זהו אדי גורדון עם שלשה אדירה. הוא מצמק עכשיו ל-90-85. דני גוט ביצע עבירה על יואל כהן, שנמצא עכשיו על הקו. יואל כהן מדייק בראשון, מדייק גם בכדור השני. ביתר מוליכה עכשיו 92-85. מוריס קולמן עכשיו יורד מהפינה, הכדור הזה בפנים, 26 שניות לסיום, התוצאה 92-88, 4 נקודות. דני גוט מבצע עוד פעם עבירה לידי פיליפס, פיליפס מדייק פעמיים מהקו. ברמת גן ביתרון מבטיח של 94-88, עכשיו רק 26 שניות לסיום המשחק. זה וגנר. זה וגנר? כן, זה וגנר זרק. קשה מאוד לראות כאן ב... כל פנים, פאפי טורג'מן מוליך את ההתקפות של ירושלים עכשיו. כאן אני מבין שאתם לא רוצים לעשות עבירה כדי לא לעצור את השעון, אבל זה מה שקורה. חוטפים, מתקול טווח בעצם. תראה שכל הזריקות הן מעל שחקנים, והם קולים וצריכים פה פעם ראשונה שעשינו כן עבירה, מכיוון שהם כבר הגיעו לשלוש הפרש ועשינו על עדי עבירה כדי לא לאפשר להם לקלוע שלוש. עדי מדייק בראשונה ואת השנייה הוא מחטיא את זה בכוונה. הוא אומר שהוא החטיא בכוונה, מותר בכלל להחטיא בכוונה, פעם... לפי החוק לא, אבל אי אפשר לדעת. סיפר לי את זה פעם מאמן שאמר לזה שחקן שלו, גם כן שחקן בכיר, להחטיא פאול כזה, והוא קלע את זה. אז הכל יש בכדורסל. דני גוט ויתר על הזריקה האחרונה, נתן את הכדור ימינה וזו השלושה האחרונה. זה גם כן דבר מפתיע, כי בדרך כלל שחקן בשתיים הפרש ינסה לקחת עבירה או לעשות סל של שתיים ולא יחפש את הזריקה של שלוש. ודווקא במצב הזה פתאום הם החליטו לא.